שלום וברוכים הבאים לתוכנית מן האוצר, התוכנית בה נאזין ונשמע לניגונים מחצר הקודש מוז'יץ, מתוך האוסף שבמכון לשימור ותיעוד ניגוני חצר הקודש מוז'יץ. כאן איתכם יצחוק יצלה קרימלובסקי, ששמח לחזור ולהיות איתכם בתוכנית נוספת. כמובן שבראשית דברינו נודה לעורך דין רב דוד זעירה, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו. נציין שחלק מן ההקלטות, איכות השמע, הנה מן המשופרות, אך נעשה כל שביכולתנו להביא אליכם הקלטות איכותיות ביותר. את תוכניתנו היום נפתח בריקיד לרבי אמריאש זכר צדיק וקודש לברוכה, ניגון שחובר לפני 40 שנה לחתונת כבוד קדיש הסמורון הרבי שליטה באי קיסלב טוב שין למדבוב, ונשמע את הניגון בקולוי בקודש של הרבי אמריאש מתוך הקלטה ביורצייט של הרבי אמרישול בשנת תפשין למדבב. ריקיד לחתונת כבוד קדיש הסמורון הרבי שליטה, בבקשה. והניגון הבא, מר שחובר לחתונת כבוד קדיש הסמורון הרבי שליטה לפני 40 שנה על ידי הרב החוסיד רבי צ'ליפה פישביין, ונשמע את המרש מבוצע על ידי תזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ, כשעל התזמורת מנצח הרב החוסיד רב אברום בקנרוט. מרש לרבי צ'ליפה פישביין לחתונת הרבי שליטה, בבקשה. We'll be right back.
כעת נעבור לשמוע מספר ניגונים לרגל היורצייט של הסבא קדישה, הרבי הדברי ישרול, זכר צדיק וקודש לברוכה, שיחול ביום י"ג כסלו. והניגון הראשון, ריקיד לרבי הדברי ישרול, שחובר לחתונת אחד מילדיו, ונשמע את הניגון מפי הרב החוסיד רבי ציון שנקר בסעודה בניו יורק. ריקיד לרבי הדברי ישרול, בבקשה. והניגון הבא, הניגון המכונה אזכרו הקוטן, ניגון שחובר על ידי הרבי הדברי ישרול בשנת תפרי שיין בעיירת המרפא קרלסברד. ונשמע את הניגון בהקלטה מקצועית של הרב החוסיד רבי ציון שנקר, שר את הניגון למילים אזכרו, כאשר מלווה אותו בפסנתר רב ולוי פסטרנק, ועל הכינור הרב החוסיד רב אברום ספיבק. אזכרו הקוטן לרבי הדברי ישרול, בבקשה. Mm-hmm.
Alle Tiere, wenn du
אצ'יוב בוילת אחדיה ברוי שיקול יר על תיגר בנויה אוי מייר ואלוי קירים אושי פלס אצ'יוב בוילת אחדיה הניגון הבא, ריקיד, לרבה דברי ישרול, זכר צדיק וקודש לברוכה, ונשמע את הניגון בכוילה בקודש של הרבה עם רייש זכר צדיק וקודש לברוכה, בהקלטה מיוצאת של הרבה דברי ישרול בשנת תפשין מם ג' ריקיד, לרבה דברי ישרול, בבקשה. נעבור לניגון הבא, בני היחולו לרבה דברי ישרול. את הניגון שמע הרב החוסיד רבן ציין שנקר מהרב החוסיד רבי יוסל ברמת זכרונו לברוכה, שלמד את הניגון מהרב החוסיד רב שיה פישביין זכרונו לברוכה, ששמע את הניגון מהרבה דברי ישרול לבני היחולו. נשמע את הניגון מרבן ציין בהקלטה ביתית. בני יחולו לרבה דברי ישרול, בבקשה.
והניגון הבא, יצירה קצרה, אותה שר רבי דברי ישרול, מילים על יהוא הנובי. מקורו של הניגון בתווי וילנה, אך סיפר לי הרב החסיד רבי ציון שנקר, שהוא שמע את הניגון מהרבי אמרי שאול זכר צדיק וקדוש לברוכה, ששר את הניגון במלווה מלכה, שהוא ערך בביתו, למילים על יהוא הנובי, ורבי ציון אמר לי, היה זה מופלא לראות איך הרבי אמרי שאול שילב את המילים בתוך היצירה. נשמע את הניגון מפי רבי ציון בסעודה בשטיבל בניו יורק. על יהוא הנובי לרבי דברי ישרול, בבקשה. Bum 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 b
והניגון הבא, כבקורס, לרבי דברי ישרול, ונשמע את הניגון מהרב החוסיד, רבן ציין שנקר, שושר את הניגון באחת מהחונס לראש השונה. כבקורס, לרבי דברי ישרול, בבקשה. אוי, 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 אוי. הניגון הבא הוא בסגנון אבו לחל. אין ידוע במדויק מקורו של הניגון, אך לפי המוטיב של הניגון ניתן לשייך את הניגון לרבי דברי ישרול. מקורו של הניגון הוא אצל הרב החוסיד, רבי ישרול נייבנר, זכרונו לברוכה, כפי אשר הקליט אותו הרב החוסיד, רבי צחוקין, שיבודל חיים אריקים. נשמע את הניגון מרבי ישרול נייבנר בהקלטה מלאת מתיקות. בול החל, בבקשה. Na da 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 da
na da da ya na da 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 na ya da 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 na da da ya na da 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 ya da na da da ya na da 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 na ya da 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 ahoy na da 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 ya da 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 ya da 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 na ya da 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 ya da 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 ya da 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 na ya da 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 ya da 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 ya da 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 na da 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 ya da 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 ahoy na da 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 ya da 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 ya da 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 לפני סיום, נודה לעורך דין, רב דוד זעירא, היוזם ונותן החסות לתוכנית זו, וכמובן תודה מיוחדת לרב החוסיד, רב בנציון שנקר, אשר מתוך אוצרותיו אנו זוכים להביא אליכם תוכניות אלו. והניגון שיסיים תוכנית זו, ריקיד לרב אדיב רייסרול, שמקורו אצל זקני חסידי מוז'יץ מירושלים, כמו רב החוסיד, רב יוסל ברמץ ורב דוביץ' טרנשוס, זכרינו הם לברוכה. נשמע את הניגון כשמבוצע על ידי תזמורת באחד מהאירועים בחצר מוז'יץ. ריקיד לרב אדיב רייסרול, בבקשה.